רשת החינוך לגיל הרך נאות מרגלית נוסדה בשנת 1999 במטרה לפעול למען חינוך ועיצוב של עם ישראל על ידי חינוך ערכי ואיכותי לגיל הרך. כיום מונה הרשת כ100 מסגרות בכל רחבי הארץ, מקריית שמונה ושלומי בצפון ועד אילת בדרום, וצומחים בה באהבה רבה כ6,000 ילדים מכל קשת החברה הישראלית. אני שמח להציג בפניכם מקצת מהפעילות הענפה של נאות מרגלית. אמא תמיד אמרה לי שאני מוכשר. כנראה לא בכל המקצועות. כנסים מקצועיים מהמעודכנים ביותר בנושא חינוך ילדים הופכים את נאות מרגלית לרשת המקצועית ביותר כיום. אנחנו רוכשים ציוד בסטנדרטים הכי גבוהים, בעלי תו תקן. אתה רואה את המוצר הזה לדוגמה? זה החברה הכי טובה, גם הכי יקרה. הרצון שלנו לתת לילד איזה מרחב שיוכל להתפרק. יש לו את הכיתה הזאת. פיסת PVC שמחוברת לכל דלת, אין שום סיכוי שהאצבעות של הילדים יתרחצן. בגן שלנו למשל זה לא היה בחבל קצת. המשחקים כל פעם מתחדשים. לא ראיתי כאן משחק קרוע. כל יום אפשר לדעת מה הילד אכל. אני מרגישה שממש בונים את דור ההמשך. רשת מעונות נאות מרגלית לא חדל לשאוף למצוינות לטובת כלל ילדי ישראל. כל אחד והמקצועיות שלו.